كم ملي محرونات مش ملي محرونات محرونات أنا نوح من بكيش لقيت تمشيخ لك شور انت رأيت اللي أصبر له إخلاء الشباب تا رتوع تا كل كحر بعيس عيصوت بقى نفش لخا شي كحت عيصوت لا لقلقل تا متر تا كده زي خشوف إن شاء الله خركة استكد قمرت אתה ככה, נכון? כשגמרת אתה מסתובב? מה זה גמרתי? כשאני יורד? אתה, כן. שם את זה, אני אגיע. בואו נחשב אותם לסטלפון. אה, כשהוא נחת. מקבץ אותם. אה, מגלגל אותם. אבל אני כרגע מאוד בצורה מסודרת, ככה. בעשר דקות. שניהם אבל. כן, ביחד. אבל עזוב, מה אתה מקשיב לו? תקשיב למומחה. טוב. הוא עבר את התדרוך הראשוני, עכשיו אתה יכול לתת לו את התדרוך שלך אמיתי? עזב, עזב, עוזי אמר לך את השטויות שלו, עכשיו תקשיב למומחה. אתה כנראה תהיה במצב יותר טוב, שאתה כבר תגיע לשם עם הרגליים למעלה. בכל מקרה, מרגע שהחלטנו שזה קשר, מוציאים אותך, הכל טוב. אתה ממשיך. אתה שמעת? אתה תשמע, נכון? אני מקשיב. לא, אתה תשמע אם נצעק לך, כן, ימינה. כן, כן. אתה רואה שאתה הסתדרת, ימינה, נגיד לך לעזוב, תעזוב, למרות שלא יראה לך, למה? נגיד אתה הולך, זה היה, הצל זה הים. לוקח זמן להגיב. בדיוק, הצל זה הים. כן. אתה הולך ככה, רגע, תעמוד, זה סלית הים. זה הים, הצל זה הים. אתה הולך ככה, אני צעק לך ימינה, תעשה ימינה, אבל הוא לא יסתובב, תעשה ימינה, רק עכשיו הוא יסתובב. כן. אני אגיד לך גם מתי לעזוב, למה? שלא תמשיך. בסדר. לעצור. עוזי, חכה רגע, משהו לא בסדר. תנתק אותו. תנתק אותו, אנחנו נסתובב. נו. אמרתי לך שיש מומחה, יש מומחה. זהו, זהו, זהו. לא שזה היה מפריע. לא, זה לא מפריע. לא תחף, בני. אני בעיקרון, בזמן שאני באוויר אני לא מחזיק כלום? חוץ מה את זה, חוץ מה את זה. אתה בידה, אתה יכול להזיק. עוזי, אתה לא נותן אותו ברקסים? עכשיו? כן. כן. זה נניף. לא, אנחנו נניפתו בקדמית, הוא יחזיק את הברקסים. אבל הוא לא יודע לעשות תיקונים שלנו. הוא יודע, הוא יודע. רגע, אנחנו עוד לא ממריאים. ממריאים עכשיו, מה לא? אם הכל טוב. לא, עוזי. מה אתה רוצה? מה אתה רוצה שעשה? אכלת על יבש. תמריא כבר, עזוב אותך משטויות. בסדר, אם לא, אם הוא מרגיש שהוא חש טוב. לא, עוזי, אחד על יבש. לפחות, לפחות. בסדר. הטלפון שלי שם ארנק כל הירושה. בסדר. הקוד של האוטו, יודעים? כן. כן? אתה כספת, אתה יודע. אז מה אנחנו עושים עכשיו? יבש. ענפת יבש, יבש. רמי, אולי תרים שעה, אתה לא יכול. מה אתה רוצה? אני אעשה, אני יכול הכל. עשה קדימה, עשה קדימה. יפה ברקס, עדה! איזה ברקס, מצוין, היה מצוין, בני. ברגע שאני יודע איפה הברקס. בני, היה מצוין, בני. מה זה מגנט, אתה רואה? אני רוצה לעשות אותי בלי תיאוריה. מה אני אמרתי לך? תקשיב לאדם, אתה לא מקשיב, אתה רוצה להקשיב לעוזי, תקשיב לעוזי. מה אתה מעדיף? למי להקשיב? אתה יודע מה, אתה תקשיב לכולם, ותעשה בסוף מה שנראה לך. עוד אחד, זה הכי גרוע. השרבולים לא עזר לך בסלע. בסלע זה עוזר? ספר לך על המגיני ברכיים שברוך מביא לי כל פעם. בני, אתה תפעיל לחץ. כן, כי בגוף קדימה. מה, ככה? Рус, рус, я пе, рус, рус, я пе.
يمينا كل كبوت لا على ماي من على ابو كل كبوت كل كبوت.